טוב חברים, בוקר טוב, ה-21 לפברואר, 11:32. אני כרגע מתחיל מראש העין, מעמל 20 לכיוון אילת, דרך מצפה רמון. לוח שעונים כרגע מראה לי קילומטראז' כללי 4,295 קילומטרים, והטווח המוצהר כרגע הוא 411 קילומטרים. טמפרטורה חיצונית כרגע יושבת על בערך 20 נראה 20 מעלות. יום נעים, מקווה שתהיה לנו נסיעה טובה. בהצלחה. טוב, אנחנו עוד 224 קילומטר לאילת, כרגע ממש כמה קילומטרים ספורים אחרי באר שבע, על כביש 40 דרך מצפה רמון. על השעון יש לנו 301 קילומטרים טווח ברכב, כאשר כלל הקילומטרים שהרכב נסע 4,410 קילומטרים. מבחינת צריכת אנרגיה אנחנו עומדים על 13.3 קילוואט ל-100 קילומטר. סך הכל נסיעה רגועה עם 75% סוללה. טוב, אנחנו עם עוד 150 קילומטרים למסע. כרגע לוח השעונים מראה לי עוד 221 קילומטרים, והמד עוץ הוא 4,482 קילומטרים. מבחינת צריכת האנרגיה אנחנו כרגע עומדים על 15.7 קילוואט ל-100 קילומטר, זה אחרי כמה עליות בדרך. אז זה המצב חבר'ה, מתקדמים עוד קילומטר מצפה רמון, מדברים הלאה. טוב, אני באילת, מד העוץ מראה 4,627 קילומטרים, וכמובן שהקילומטר הנותר הוא 109 קילומטרים. מבחינת צריכת האנרגיה אנחנו מדברים על 12.1 קילוואט ל-100 קילומטרים, הסוללה כמו שאתם רואים על 27%, והשעה היא 4:02. רוב הנסיעה התבצעה במהירות החוקית בדיוק, 5 קמ"ש פלוס מינוס.